לימפומה היא אוסף של מחלות שהמכנה המשותף שלהן הוא גידול ממאיר בלתי מבוקר בתאים שנקראים לימפוציטים. בעשור האחרון חלה התקדמות אדירה בטיפול בלימפומות וישנם כיום טיפולים חדשניים שיכולים להקל מאוד על החולים ולשפר את איכות חייהם. על אפשרות הטיפול בלימפומות, בסרטון הבא. לימפומה היא גידול סרטני שכולל אוסף של מחלות. החלוקה הידועה ביותר היא בין הודשקין לימפומה לבין נון הודשקין לימפומה. חלוקות משנה נוספות היא בקבוצת הנון הודשקין לימפומה בין לימפומה מתאי B ולימפומה מתאי T. בתוך הלימפומות מתאי B אפשר להבדיל בין לימפומות אגרסיביות, מחלות אלימות שמתקדמות מהר וצריך לטפל בהן במיידי, לעומת לימפומות אינדולנטיות שמתקדמות לאט מאוד ולפעמים גם לא צריך לטפל בהן. הטיפול בלימפומה הוא טיפול משולב. החלק הראשון כולל את הטיפול החמותרפי, שלרוב מורכב מנספר תרופות, שהמטרה שלהם כמובן להשמיד את תאי הלימפומה. בשנים האחרונות יש לנו טיפול ביולוגי, שכולל נוגדנים, יכולים להיות נוגדנים מסוגים שונים. המכנה המשותף לכולם, שנוגדן הוא כלי מאוד מאוד ספציפי, שיודע להגיע אל תאי הלימפומה והוא לא תוקף תאים בריאים. הנוגדן יכול להרוג את תאי הלימפומה באופן ישיר, הנוגדן יכול לקשור לתאי הלימפומה תאים של מערכת החיסון ועל ידי כך לגרום להשמדה שלהם, ויש גם נוגדנים שפשוט קשורים לתרופות כימותרפיות, זה מאפשר להוליך את התרופה הכימותרפית ישר לתא הסרטני ולהשמיד אותו, ועל ידי כך התרופה הכימותרפית לא פוגעת בתאים בריאים. פרט לנוגדנים הביולוגיים, שהם כלי עזר מאוד חשוב, יש לנו היום תרופות נוספות שאנחנו קוראים להן small molecules או מולקולות קטנות. המולקולות האלה זה תרופות שנלקחות דרך הפה לפעמים ניתנות דרך הוריד, ומה שהן יודעות לעשות זה לפגוע בתהליכים מטבוליים, תהליכים מאוד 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 ספציפיים לתא הסרטני. תהליכים שמאוד מאוד ייחודיים לכל לימפומה ולימפומה ועל ידי כך לגרום גם הם לנסיגה של המחלה ובחלק מהמקרים גם להיעלמות שלה. עיקר החידוש בטיפול בלימפומה בשנים האחרונות הוא גיוס של מערכת החיסון של המטופל לטפל במחלה. הלימפומה יודעת לדכא את מערכת החיסון וניתן לעורר את מערכת החיסון בשתי דרכים עיקריות. האחת מהם היא טיפול בנוגדנים שמבטלים את הדיכוי של מערכת החיסון. הדרך השנייה, שהיא אמנם דרך מחקרית, אבל נמצאת בפיתוח מתקדם מאוד, היא לקחת את תאי מערכת החיסון של המטופל ובשיטות של הנדסה גנטית, לגרום להם להתעורר ולזהות את תאי הלימפומה ולחסל אותם. השימוש בכל השיטות שהזכרתי גרם לשיפור גדול מאוד בתוצאות הטיפול בלימפומה. ו-20 השנה האחרונות, וכיום ניתן לומר שרבים מחולי הלינפומה עתידים להבריא בעקבות השימוש במגוון השיטות הללו.